יש לי כמה דברים לומר למוסלמים שלא משקיעים בדת ולא מפיצים אותה. חבל לי. יש לנו דת כזאת טהורה, כזאת אמיתית. אנשים רבים מדתות אחרות נכנסים אליה, ואלה שנולדו איתה לא משקיעים בה. המון אנשים לא משקיעים בה, וזה חבל לי. אני חושבת שכל מוסלמי שנולד מוסלמי צריך לקום כל בוקר ולהגיד תודה לאללה את אללה שנתן לו להיוולד מוסלמי, ולהיות שייך בחלק מהדת הזאת. הדת הכנה, הנכונה, האמיתית הזאת. אני מצטערת על זה שלא נולדתי מוסלמית. בזבזתי המון שנים בחיי החושך, אבל אלחמדולילה היום אני בחיי האור, בדת שכל האור נמצא וקיים בה. אני רוצה לומר לאותם האנשים, תפיצו את הדת, תגנו עליה, תלכו לפיה, ואללה לא יחסר ממכם כלום. הרי כשאנחנו רק פונים לעזרתו הוא איתנו, אז למה אתם לא משקיעים את המינימום ומפיצים אותה? והולכים לפיה. אני מקווה ומבקשת שאינשאללה כל מוסלמי ייתן טיפה מעצמו ויפיץ אותה. אני חושבת שאם אני בתור מוסלמית חדשה שיש לה המון קשיים ומסתתרת עם הדת מפיצה אותה, כל מוסלמי שנולד מוסלמי יכול להשקיע מעצמו את המעט ולהפיץ אותה, ללכת לפיה ולהגן עליה. לסיום אני רק רוצה להודות לכל אלה שתמכו בי ועברו איתי את כל התהליך הזה, ולבקש ממכם, אחים ואחיות מוסלמים יקרים, תשמרו על הדת שלנו. יש לנו דת טהורה, זכה, נקייה, אמיתית ונכונה, ותנו טיפה מעצמכם. سيدنا الشاعر حقيقة كلام مؤثر يعني يخرج من القلب. ويعني إخواننا حقيقة اللي بنسمع هذا الكلام نحن نخجل من أنفسنا حقيقة أمام الله. شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا